השיר שאני רוצה לשיר הוא שיר שנקרא חיפה 87. הוא שיר מתוך האלבום השלישי שלי, וזו התהוות של נער שבעצם מייחל למשהו טוב יותר, ומצד שני לאט לאט מתרקם בו איזה משהו של מה שהוא עומד להיות. בעצם סביב גיל 13-14 הבנתי שבעצם זה מה שאני רוצה לעשות. לכתוב שירים, לשיר אותם. חיפה 87, אני תלמיד תיכון, הייתי מסתובב כאילו אין לי בית, הייתי מיישן המון. השיר הזה מספר בעצם על התבגרות. קבוצה משובצת, מלאת קרעים. בדיוק המקום הזה בזמן, הרגע הזה בזמן שאתה הופך מילד לנער, ומנער לגבר. לא היה אף פרח, כן כולם היו קוצים, היית צריך להיזהר כשאתה עובר קרוב מדי לאנשים. מהם ידעתי רק כאב ואכזבות, תגידו איפה היציאה הכי קרובה מהשכונה הזאת. איפה אתה? התחושה הזאת של להסתובב ברחובות חיפה, תחושה גם קצת של בדידות אבל גם על חברות. יש בו משהו שהוא קצת כמו תעודת זהות אישית כזאת. ואני אוהב את זה שאומן שר על עצמו איזה מין תעודת זהות כזאת. בואו, ברור במי מדובר עכשיו. שנים עוברות קדימה, כבר לא תלמיד תיכון, עדיין מסתובב כאילו אין לי בית, עדיין משן המון. אנחנו נמצאים פה בעצם באחד המקומות שביליתי בהם הכי הרבה, כאילו בכל התקופה שעליה מדבר השיר חיפה 87, חולצה משובצת, מלאת קרעים, פתוחה מתחתיה, חולצה כזאת של איירון מיידן, הלהקה. לא בגלל שאהבתי את הלהקה, לא סבלתי את הלהקה, אבל פשוט כאילו אהבתי נורא את הציורים. אני כזמר, יש בי משהו שהוא לא, אף פעם לא ממש צורח, הוא לא צועק, הוא כאילו, הוא מגיע כזה מאיזה מקום של שקט, של רוגע. כל כך שקט היה תמיד בעיר ליד הים, שקט מדי כדי לישון. אני חושב שמשהו בקצב הזה של העיר הזאת, אנחנו רואים פה קצב הרבה יותר איטי, הרבה יותר שקט, של הספינה הזאת ששטה שם כאילו וזזה לאט לאט עד שהיא יוצאת החוצה. רצינו לצרוח, אבל כולם היו חרשים, היינו מנסים לחלום על מקום אחר רחוק מעבר להרים. הכל כאילו שקט נורא. אז בפסטורליה הזאת יש משהו מאוד מרגיע מצד אחד, שהוא בסיסית מאוד מרגיע, מצד שני, אתה רוצה להפר אותה איכשהו. אז אצלי הכל בסדר, עד שאני נשבע, וממני לא נשאר. כעיר הזאת קטנה לשנינו ומלאת כאב. כי העיר הזאת קטנה לשנינו והיא מלאת כאב, תמיד נרצה להתאהב בדבר האמיתי. לא אחד בשני. העיר הזאת, חיפה, שאני מאוד מאוד אוהב, היא, כנער שמתבגר פה, הרגישה לי הרבה פעמים קטנה מדי עבורי, זאת אומרת, לא שאני כל כך גדול, אלא פשוט עשיתי לפרוץ את הגבולות שלה, להגיע למקום רחוק יותר, טוב יותר, אחר. הטיילת הזאת מתחברת לרחוב יפה נוף, אחד הרחובות היפים בארץ לדעתי. שם בקצה שלו בבית אבן, המורה שלי לפסנתר, שרה רבינוביץ', זיכרונה לברכה, נפטרה לפני כשנתיים. הפתיע אותי לראות אותו, אתה מכיר את האיש הזה? בוא נראה. לא, האמת היא שלא, לא. 87, אני תלמיד תיכון, הייתי מסתובב כאילו אין לי בית. אתה שולח איזושהי חוויה רגשית שלך, והחוויה הרגשית הזאת היא מגיעה למישהו וחוזרת אליך חזרה בצורת המכתב שלו. אתה יודע, זה בעיניי אחד השליחויות הגדולות באומנות בכלל. זה מפגיש אותך עם אנשים שבחיים לא חשבת שזה יפגיש אותך איתם. זו התקווה מתנפצת על החלום שכבר נשבר, אבל יפים היו חיינו שלא היה לנו דבר.
דבר. יש משהו נורא תמים ונורא יפה בילדות או בהתבגרות, כי לא היית צריך הרבה כדי לחיות. זאת אומרת, תספיק איזה חבר ואיזה פסנתר, וזה מספיק כדי לחיות. זאת אומרת, המחשבות הן לא היו על פרנסה ועל עבודה ועל דברים אחרים שהיום ממלאים את חיינו. מי בכלל היה צריך יותר מזה כדי לא להרגיש לבד? אתה מתעסק באיזה משהו שהוא נולד בשלב הזה שהיית ילד, ואתה קצת נשאר הילד הזה. את הבגדים זרקתי, חברים גם כן, מה אני אגיד לך מותק? הייתי מנגן כאילו סתם עם ג'אז כזה, לא זוכר אפילו מה בדיוק, באמת סתם מאלתר דברים. כתבתי את השיר, באמת דמיינתי את הישיבה הזאת על המדרגות האלה, עם החבר'ה כזה, עם הסיגריות, עם השיער הארוך, עם הג'ינס. זאת אומרת, זה ממש היה הישיבה הקבועה של הפריקים. פה פחות או יותר כאן, אהבתי את המדרגות הגבוהות. זה היה הרגע בשבוע שהייתי מחכה לו. שתיים בצהריים, ביום שישי, המדרגות של בית רוטשילד. ממש כמעט כמו בשעה הזו, עם השמש קופחת עלינו. כן, היה עדיף שיהיה חורף, אבל זה מה שיש. אתה אוהב את החורף, אתה מעדיף. חולה חורף. אהבה שידעתי, היא הייתה רק בהיות, ואף אחד עוד לא הראה לי את היציאה. השכונה הזאת. אם היית כותב היום את השיר הזה, הוא היה נכתב יותר את הדבר? ככל שאתה גדל, אתה נזכר בדברים שונים. באותו רגע בזמן, אני נזכרתי בילדות הספציפית שיצרה אצלי להיות מוזיקאי, או להיות זמר. היום יכול להיות שאתה נזכר בדברים אחרת. אני לא בטוח שזה היה יוצא אותו דבר. עדיין שר כאן, לא רק למי שמקשיב. עדיין צריך להיזהר כשאני עובר בין אוהב. אהבה שידעתי היא הייתה רק בעיות, ואף אחד עוד לא הראה לי את היציאה של השכונה הזאת. איפה את היית כל השנים? זו התקווה מתנפצת על החלום שכבר נשמע. Oh.